זוהר קרמי, מה דעתך על הטיוטה החדשה של נוהל לידות הבית שמשרד הבריאות מנסה להעביר בימים אלה? אני חושבת שהשגנו הישג גדול בזה שירדה דרישת מכתב כשירות נפשית לאישה שרוצה לילד בבית. מאידך, הלכנו כמה צעדים משמעותיים אחורה, גם בנושא של נהלים לא רלוונטיים, נטולי כל ביסוס מחקרי, אם זה סוכרת מאוזנת בדיאטה שלא תוכל ללדת בבית, אם זה GBS שהוא מנוגד להנחיה אחרת של משרד הבריאות, שלא ממליץ לבדוק GBS באופן רוטיני, ויש נושאים נוספים, ויש לנו עוד הרבה מאוד עבודה.